העסיק אותי כמעט שום דבר. אני כאילו, זה מתחלק לתקופות. התקופה הראשונה הייתה שנכנסתי לפלייט מוד כזה, אני פשוט אהבתי. כשלאט לאט האנשים התחילו לחזור, אז התחילה החרדה בעצם להיכנס, כי אני קלטתי שאני לא חוזר. ואני לא חוזר ואני לא חוזר, וזה נפתח וזה נפתח וזה נפתח וזה נפתח, ואני לא חוזר, אנחנו לא חוזרים. היינו אמורים להיפתח בשבוע שעבר, ואז הודיעו שזה נסגר, שזה גם כן עוד משהו. מוציאים את הכלב ולוקחים אותו מיד חזרה הביתה, אתה יודע, זה היה מין כזה. אנשים רוצים משהו, אוכל לנפש שלהם. הנסיך הגיע. הרי ההצגה מתחילה באלן, כמה זמן לא אמרתי אלן. עכשיו לך תתרכז לך. טוב, אנחנו יכולים לעשות רען? אני לא בתוך תוכן, הכל פסיכי, לא נורמלי. זה לא נורמלי, זה פשוט תשאיר אותי. כי אם אין את זה, החיים בחוץ לא מעניינים אותי. מבחינת התשוקה של אנשים והרצון שלהם לחזור, לספוג קצת. אנחנו תמונה בנויה איזה עשר, צניעות, מינימליות, פשטות, מעט אנשים, אינטימיות, כי בתקופות כאלה היציאה לתיאטרון והכי להיות קצת עם אנשים ולא בסכנה, לא צפוף, לא מתקיים, ממש פגישה, צורך בפגישה. תמונה ממש נולד מזה בדיוק. שלא נעשה 4 חודשים, צריך לעשות תיקונים תוך כדי הטקסט. אז יש התרגשות. חייבת להיות התרגשות, אתה לא יכול לעלות לבמה. כאן זה משהו קצת יותר... כאילו, 4 חודשים לא חוויתי את זה, לא עשיתי את זה, לא... אני לא... זה לא חלק מהדם שלי עכשיו, זה לא בחילוף חומרים שלי. הוא יצא קצת החוצה, הכל יצא החוצה, כל העולם הזה יצא החוצה. אני הכי התגעגעתי לחזרות, לפגוש אנשים, בסופו של דבר זה אינטראקציה. בסופו של דבר זה התגעגעתי לבני אדם. היום אין לי מושג מה יקרה היום, כי כולם יהיו עם מסכות עליו, אני לא יודע אפילו איך זה ייראה. אהלן.